תוכנית הצ'טמן, הכדור הטוב הכי חמור. היי כל הצ'טמנים, היום נלמד אתכם איך להרוס מכונה שתקועה בתוך הראש של טייס ששולטת לו על המוח שעכשיו הוא ברעים. וואו! זה טייס! אני אהרוג אתכם! אני נעלם! אחי! אתה העלמת לי את אחי! וואו! אני אכסח אותך! כואב לי! ככה ג'די! כואב לי! אני מתעלף ל5 דקות! אני מביא חשמל! צ'טמן, הצלת אותי! איך מחזירים את האח שלי? תאמר פופו נונו. פופו נונו! חזרתי! איפה היית? הייתי בסעודה. איפה היית? בארץ הקלעות. בסוף הפרק השני. יש דברים שלפעמים קשים, אבל אני צ'טמן ואני יכול לחסל את כל האויבים מושפעים ואני יכול להפוך להכל.